אני מתחילה להכין את העוגה. יש לי כאן ביצים. אני מוסיפה לביצים סוכר. הנה המטרף שלי, אני טורפת ביחד כמה שניות. אני מוסיפה שמן. מים, מי ברז רגילים. אני טורפת עוד כמה שניות. מה שאני אוהבת להוסיף לעוגה הזאתי, תפוח עץ, מוסיף עסיסיות, טעם. משתלב מאוד מאוד יפה עם הפירות יבשים, מאוד. מכיוון שהוא קטן, אני מוסיפה עוד אחד. אני מוסיפה את התפוחים. זה לא צריך. קינמון. כמה טעם זה נותן. קמח. אבקת אפייה. אני מערבבת עד שהכול אחיד. לא שכחתי את הפירות היבשים, לא לדאוג. אני תכף אוסיף אותם. אני מעדיפה להוסיף אותם בסוף ולא באמצע. אני מוסיפה את הצימוקים, חלק מהצימוקים. ערבוב קצר, לא יותר מדי. זהו, מספיק. מפה לתבנית. תבנית עם נייר אפייה. אני מוסיפה את הבלילה, העיסה. העוגה הזאת תהיה מה זה טעימה. לא הוספתי הכל, השארתי קצת בלילה בחוץ. אני מוסיפה צימוקים. ואת השארית. התנור שלי כבר על 180 מעלות. ואת שארית הצימוקים מעל. אפשר להשתמש בכל פירות יבשים, זה לא משנה. כל פרי יבש שיש לכם בבית, הולך פה. תראו איזו עוגה רכה. עוגה רכה וטעימה, היא עדיין לא מוכנה. עוד מעט היא תצא מהתנור. יש כאן ריח משגע, עוגה נהדרת. וואי, זה חם. תראו איזו עוגה יפה יצאה לי. אני רוצה לחתוך אותה. היא מריחה נפלא. תראו איזה כיף של עוגה, רכה משגעת. תכינו ותהנו. יופי של עוגה.